אני דבורה, אמא של עידו. אני אילון, אח של עידו. אני מעיין, אשתו של עידו. עידו היה סמג"ד בסיירת של הנחל, והוא היה בין הראשונים שנהרגו ב7/10. הוא היה באזור כי זה היה חלק מהפעילות השוטפת שלו, זה היה התפקיד, הוא היה בקבע, ובאותה שבת הוא נשאר שבת, ובעצם היה אחראי. בפועל הוא היה כאילו המג"ד של מפקד של הגזרה. מפקד הגזרה. בבוקר, 5:30, בכוננות עם שחר, לכאורה נראה שהכל סביר, וב6:30 הכל התמוטט. עידו נפגע בדרך לסופה, כשהבין את גודל האירוע, הוא גם היה זה שאישר פתיחה באש, הוא זה שהכריז על מלחמה בשעה 6:45. אומר שנית, אנחנו במלחמה. ב7:10 הוא כבר לא היה איתנו. הוא נפגע בקרב בדרך להגנה על יישוב סופה. עידו מאוד אהב לטייל, טיולים פיזיים בחוץ, בישראל. הוא היה בחור נורא מצחיק, הוא אהב לצחוק, צחוק בריא וטוב. נולדה לו אחיינית לפני כמה שנים, מאוד אהב אותה, מאוד אהב לשחק איתה. דבר שהכי חסר לי, שהכי אפיין את עידו, זה החיוך. זה היה חיוך על כל הפנים, שבעצם לא השתנה. חיוך ענק ועיניים טובות. באמת היה בחור שקט, בחור צנוע, בחור שידע מה חשוב לו ושלא התבלבל מהסחות דעת. התחתנו במרץ 2023, היינו אז 3 שנים ביחד, הספקנו להיות נשואים 7 חודשים. כל הזמן אנחנו אומרים שהוא היה איש שקט, וזה נשמע כאילו היה ביישן, אבל היה בו שקט עוצמתי כזה, שקט, אפשר להגיד כמעט מכוון. הוא פשוט אמר דברים באמצעות השתיקה שלו. הייתה לו נוכחות כל כך משמעותית. עידו מאוד אהב את הצבא, והיה לו מאוד חשוב מה שהוא עושה, וזה הרגיש שהיה פער גדול בין כמה שהוא היה רציני בתפקידים שהוא עשה, וכמה שהיה לו חשוב, ותחושת שליחות, ומין ערך כזה שהוא הלך איתו, אל הכלילות והשטותניקיות והצחוק שהוא לא היה בבסיס, שהוא לא היה בתפקיד. אנחנו מגלים עכשיו מכל המכתבים, מכל ההתייחסויות שאנחנו מקבלים מכל מיני אנשים, כמה הוא בעצם היה משמעותי לכל כך הרבה אנשים מכל מיני קבוצות שונות, מכל מיני מעגלים חברתיים, והוא פשוט בכולם בצורה זו או אחרת נגע. זה מדהים, אומרים, הוא לא ידע שהוא כזה, גם אנחנו לא ידענו עד כמה הוא כזה. היה גם משהו מאוד צנוע בעידו, הוא לא אהב תשומת לב. ידעתי עוד קודם כמה הוא אהוב ומוערך, וכמה אנשים רוצים בקרבתו. הוא היה מוערץ בכל מקום שהוא דרך בו. היה איש של אנשים, ממש פשוט, גם כבן אדם בחיים הפרטיים שלו וגם כמפקד. פשוט היה איש של אנשים, פשוט איש טוב מאוד.